היי חבר'ה, ראיתם את הסלטה? מה נשמע ומה קורה? הנה, אם אתם שואלים אותי, אני סבבה. אני מחכה לעדכון החדש בעולם הטוקה וורלד, כי אני ממש מתרגשת. שמעתי שיש עדכון חדש יותר, ראיתי במיקס. ואני חייבת להביא סולמות. טוב חבר'ה, טוב חבר'ה, אז הסולם עכשיו לך לפח. הנה, סליחה על הרעשים ברקע. אז טוב חבר'ה, יאללה, אתם כאן איתי, מי אמר ש... קדימה, יאללה. אנחנו צריכים להביא דברים לתינוקות, אז מה אתם אומרים? אנחנו עושים אתגר יום התינוקות. קדימה. הם כבר יודעים לסחול. הנה. שלא יופך לי. יאללה. שתיהם. מאי, שחר, שתי מאוד מאוד יודעים לסחול, הם הכי חמודים, לא כולל אותך. טוב, יאללה, אז אנחנו עכשיו הולכים לתת להם לאכול, אני מניחה. טוב, אבל אני לא יכולה לרדת איתם, יחסו עליי. או, שכחתי. בוא נטעם את זה. ימי. סבבושקה חבר'ה, אז אנחנו, יאללה, הולכים לשחק איתם קצת. הנה. מה הייתי שמח להיות עם עדן? עדן! מה? איך את עושה את הסלטה? אפשר לנסות? אוף. טוב, אני צריכה... מה, כאילו, בייביסיטר משותף? בדיוק. אולי מישהו ירצה לעזור לנו? כן, זה יותר קל. יאללה, מה אתה אומר? את מי אתה מביא? בוקר טוב, אוי, בוקר טוב, קטנים. שכחה לומר לאמא ואבא. בוקר טוב. אוקיי. מה זה, מה אתם עושים? שומרים? עושים להם אמבטיה יותר נכון. כן, אמבטיושקה. רוני. רוני, בוקר טוב. רוצה לבוא לעזור עם תינוקות? כן. זה היה מהיר. טוב, אני אשב כאן. נהיה כאן. אנחנו עושות איתם אמבטיה? לא. טוב, חייבים שמישהו יעשה. אבל הוא הבן היחיד פה. מה, למה את מסתכלת? אנחנו לא נתקלחות, זה מפחיד. טוב, גם ככה יש להם את המתקן שלהם. הנה, איפה הוא? טוב, אין שום דבר אז... יאללה, אני עושה את זה. בטוחה? אוקיי. אומי גאש. זה מה שקורה. טוב, זהו. עיניים סבבה, במבה סבבה, איך שרים את זה? טוב,
זה כבר פחות קול. וואו. הבנות שכנעו אותי להתקין כזה דבר. אנחנו מזה זמן, אז לא רצינו לדחור לכם. טוב. אכפת לכם? ברור. אכפת לכם ללכת? היי בנות, מה? מתלבשת? לא. טוב, סבבה. וואו, וואו. זה קשור אחתה. טוב, נשים כאן. טוב חבר'י, לך עם אבוקדו? כן. בטח הוא איבד את הכובע. טוב, יש בכן מצרכים. אני. אוקיי. יא חבר'ה, זה מרגש, אמרו 10. טוב, ניתן לבנות להשתולל כי... מה זה הדבר הזה? מה זה? אתם כמו נמרים, מה זה? בואו. תוציאו את האנרגיות שלכם. טוב, אני אשב במקומך. אמא! כן. אנחנו רוצות, תראי, אנחנו ממש ממש רוצות כך להתגנב אחרי אבא. מה עשיתי? לא את. אבא. למה? כי זה מה שעשינו אתמול. לא הבנתם. זו סיבה להתנהג ככה, כאילו. מה?